אנחנו רוצים משהו, פשוט תתחילו, נשבעת לכם, פשוט תתחילו, אנשים, להתחיל. זה מה שקרה לי, הייתי מוכנה, לא היה לי מושג, לא, אבל פשוט התחלתי ולומדים תוך כדי תנועה, נשבעת לכם. אי אפשר ללמוד לשחות לפני שאתם נכנסים למים. אי אפשר, לא משנה כמה יסבירו לכם, ובואו נעשה תרגול, ובואו נעשה על יבש, ובואו נעשה ככה. לא, אתם תלמדו לשחות רק כשתקפצו למים. רק אימא'לה, זה לא נתפס מה שאני עברתי ב-13 שנה, כאילו, ולאן הגעתי. מי היה מאמין שמפאקינג לנסוע לדרום תל אביב לקנות חומרי גלם ב-100 שקל, אני אגיע לעסק שעושה עשרות מיליונים, ואז קרה דבר מטורף. ואתם יודעים, השעון של ארצות הברית, ישראל, זה הפכים. אני קמה בבוקר, לא אשכח את זה בחיים שלי, זה היום שבת. קמה בבוקר, אני רואה, הטלפון שלי מפוצץ בהתראות, זה נשמע כמו איזה סיפור איזה, אבל באמת, כאילו, היה לי התראות מהפייפל. כל פעם שהייתה מחירה, נכנס כסף, כאילו, סבבה? שמעת לכם, אני בחורה רגילה ל-4-5 מחירות ביום, כאילו, טוטל $150 ביום, בסדר? אני קמה, טוב, מה קורה, כאילו? 100, 150 התראות, משהו הזוי, בסדר? משהו הזוי. יאללה, היום אני מספרת את הסיפור שלי מההתחלה עד היום. לא בטוחה שנספיק את זה בפרק אחד, אבל נתחיל. אני ממש מרוגשת לספר את הסיפור שלי, כי כאילו, אני רוצה לספר לכם את הסיפור כמו שגל שלפני 5 שנים הייתה רוצה לשמוע אותו, ואני מרגישה שהרבה פעמים חסר בסיפורים של אנשים שהם so called יותר מצליחים מאיתנו, שיש מה ללמוד מהם, אוקיי? ועוד פעם, תמיד אני מדברת, לגל של לפני 5 שנים, יש מלא מה ללמוד מגל של היום, אוקיי? אז הרבה פעמים כאילו אנשים מספרים רק על תחום אחד בחיים שלהם, סבבה? רק על העסקים, רק על איך עשיתי כסף. עכשיו זה לא עובד ככה, סבבה? יש לנו המון זוויות והמון נתיבים. עכשיו אי אפשר לנתק, כלומר, אי אפשר לנתק את הזוגיות מהביזנס. אי אפשר לנתק את ההורות מהביזנס. אנחנו מכלול של דברים, וגם בואו, זה לא מעניין להיות רק בן אדם שמצליח מבחינה עסקית, אבל אין לו חברים, ואין לו עבודה, ואין לו יחסים טובים עם ההורים שלו, ואין לו חברים, ואין לו זוגיות, ואין לו כלום חוץ מהעבודה, זה לא מעניין, אוקיי? וגם זה מאוד משפיע. אז אני ממש אנסה לקחת אתכם איתי במסע הזה, כאילו על כל התחומים שגרמו לי להגיע לאן שאני היום, ובגלל זה אני מרגישה שזה יכול להיות מאוד מעניין. אז יאללה, נתחיל, כי אין לנו הרבה זמן. טוב, אז דבר ראשון, אני רוצה להתחיל very beginning, אוקיי? אני חושבת שזה יעזור לקבל קצת רקע, אוקיי? אני כבר בגיל 6 הבנתי שיש דבר כזה יותר כסף, פחות כסף, ואני החלטתי שאני רוצה להיות פאקינג עשירה. סבבה? זה משהו שחשוב לי שתבינו, שכבר בגיל מאוד צעיר, חיוותתי את המוח שלי, שיש פה ויש פה, ואני פאקינג רוצה פה. סבבה? אז זה ככה שתבינו. נפגשתי עם חברה שהיא עברה לבית אחר, לא משנה, ואז בעצם הבנתי שיש כאילו הבדלים של מעמדות, וזה פוצץ לי את המוח, אני ממש זוכרת את זה, ואמרתי פאק, כאילו, אם אפשר ככה ואפשר ככה, אני מעדיפה ככה. ובעצם עד הרגע שהתחלתי את העסק הזה של התכשיטים, בגיל 21, אני רוצה שתבינו רגע עד אז עבדתי מלא, אוקיי, התחלתי לעבוד בגיל 12 או 13 בבייביסיטרים, כי נורא רציתי שיהיה לי כסף משל עצמי, אני מאוד בגיל מאוד צעיר הבנתי שלא בא לי להיות תלויה בהורים שלי, לא רציתי לבקש כסף, רציתי לדעת שאני יכולה לקנות מתי שבא לי, איך שבא לי, ולא להיות תלויה בהורים שלי, אוקיי? אז מן הסתם ילדה בת 12-13 לא צריכה הרבה כסף, אבל זה עדיין היה יותר ממה שההורים שלי הסכימו לתת לי, אוקיי? לא היה לי הורים של כאילו, יאללה, יש את ההורים שדוחפים מזומן לילדים שלהם, אז לא, תמיד קיבלתי כל מה שרציתי וכל מה שהיה צריך, אוקיי? ברמה של בגדים, כאילו, אתם יודעים, בחיים לא היה לי בגדים, היה לי תמיד בגדים סבבה, והיה לי חוגים, והיה לי כמובן לימודים והכל, אבל אם פתאום הייתי רוצה משהו אחר שזה לא היה מקובל עליהם, או לקנות את זה תכשיט, או לקנות את זה לא היה בתקציב. אז כאילו, ואמרתי, אני לא מוכנה שיגידו לי, לא, אני רוצה להשיג את מה שאני רוצה בזכות עצמי, אוקיי? זה גם משהו שכאילו קרה לי בגיל מאוד צעיר, שאמרתי, וואלה, מהמם, אני לא צריכה להיות תלויה, אני רוצה להרוויח את הכסף שלי בזכות עצמי. בגיל 12 התחלתי לעשות בייביסיטרים, וככל שגדלתי בגיל זה הפך להיות עוד יותר בייביסיטרים ועוד יותר בייביסיטרים, ובשלב מסוים וקצר מאוד גם מלצרתי, סננתי כל רגע, אוקיי? לא יכלתי שאנשים אומרים לי מה לעשות, זה קומם אותי, זה עצבן אותי, לא יכלתי להתמודד עם האירוע, ופרשתי מזה מאוד מהר, ואז בעצם את כל הכסף שלי עד אחרי הצבא, ושהתחלתי את העסק של התכשיטים, וואי, אני מדברת נורא מהר, כי יש לי מלא להספיק, סליחה, אני רגע. אז עד בעצם שהתחלתי את העסק של התכשיטים, עשיתי המון בייביסיטרים, גם במהלך הצבא, והצלחתי לחסוך הרבה מאוד כסף. כאילו, בדיוק חברה אמרה לי לפני כמה זמן, כאילו,
לי זה לא היה נראה חריג, אתם מכירים את זה שכאילו, אתם יודעים, כאילו, נכון, ככה, אתם ככה, זה היד, מי שלא רואה אותי, אז אני מצמידה את היד ממש ממש, עכשיו, אתם לא רואים את כל היד, נכון? כי זה ממש צמוד לפנים שלכם, כאילו, תדמיינו שהיד זה אתם, סבבה? אני לא רואה את עצמי, זה כאילו, זאת המציאות שלי, ואז שנייה אתם מרחיקים, אתם ממש רואים את כל היד ואת כל האצבעות וזה. ואז אותה אני הכרתי לקראת סוף הצבא וזה, ואז היא אמרה לי, אני אומרת לי, אני הכרתי אותך ואני הייתי בהלם. אני הייתי בהלם מהכמויות זמן שאת עובדת, מהכמות כסף שאת חסכת. עכשיו, לאותו זמן זה, כן, לחיילת משוחררת, אני חושבת שחסכתי משהו כמו 50-60 אלף שקל, זה כאילו, זה להיות עשירה. ברמה של חיילת זה להיות עשירה, והיא הייתה בשוק מזה, כן. אתם יודעים, כל פעם אתם באופן יחסי לגיל שלכם, באופן יחסי לסביבה שלכם, אוקיי? אז 50-60 אלף שקל לאותה תקופה, זה היה וואו, יחסית לסביבה שלי. אז אני זוכרת שזה נורא הפתיע אותה, אבל כאילו אני כזה, מה? לא יודעת, לי זה לא מרגיש הרבה בשום צורה, כאילו, וזה עד היום. אז טוב, בואו נמשיך עם הסיפור ונתקדם. בקיצור, אז כן חשוב לי להבהיר ולהגיד שבאמת כאילו עשיתי מלא בייביסיטר והכל וזה, ואז השתחררתי מהצבא, לא ידעתי עדיין מה, איך, כמה, למה. בדיוק אני והחבר הראשון שלי נפרדנו, הייתי כזה בצומת דרכים, לא ידעתי, אני רוצה להתחיל ללמוד, אני לא רוצה להתחיל ללמוד, מה אני בכלל רוצה לעשות עם החיים שלי? לא היה לי שמץ של מושג, סבבה? ואז בעצם כאילו, לא יודעת מאיפה זה בא, היה בזמנו איזה עיתונים כאלה וזה, וראיתי שם שכאילו אפשר לקנות חומרי גלם של תכשיטים בחנות שנקראת אבגד, בתל אביב בזמנו זה היה, בדרום תל אביב, ואז אמרתי, יאללה, כאילו, אני רוצה לנסוע לשם ולהתחיל לקנות חומרי גלם, ולהתחיל להרכיב לעצמי תכשיטים, זה נראה לי מגניב, זה אפשר לעשות תכשיטים ממש בזול, כאילו אם תכשיט היה עולה ללכת למעצבת תכשיטים בקניון ולקנות ב-300 שקל, אמרתי, וואלה, זה מגניב, אני אלך, אני אקנה חומרי גלם, ויעלה לי 50 שקל. כאילו זה לא היה בקטע של בכלל לעשות מזה ביזנס, סבבה? ואז נסעתי, וכאילו מי שהיה, זה לחטוף הלם, אוקיי? תדמיינו שאתם רגילים ללכת, נגיד בוא נדבר על תחום של בגדים, שכולם מכירים, גם בנים וגם בנות, כולם. אנחנו עכשיו הולכים לחנות בגדים, אוקיי? ואתם פשוט רואים את בגד, נכון? מוכן, כאילו, את המכנסיים, את החולצה וזה. אין לכם מושג איזה פרוסס ותהליך מטורף יש מאחורי הדבר הזה, כלומר, ברמה של לבחור את רמת הבד, לבחור את הגזרה, איזה תפירה, איך לעשות את התפירה, איפה לשים כפתור, איזה ריצ'רט לשים, כי אתם לא מבינים כמה חשיבה יש מאחורי הבגד שאתם רואים על כל אב, אוקיי? אז בתכשיטים זה קצת אותו דבר, כאילו, פתאום אני הולכת לחנות, ואני אומרת, אומייגאד, כאילו, כמה סוגים של לולאות חיבור יש, כמה סוגים של לולאות יש, כמה סוגים של סוגרים יש, כמה סוגים של סופיות יש, כמה סוגים, אלוהים, אתה כאילו, אתה מרוב מידע, אתה כאילו הולך לאיבוד, סבבה, הייתי צריכה רגע שנייה לצאת לנשום אוויר, כי כאילו, אמרתי, אומייגאד, אני בכלל זה היה קשה ברמות, בסדר? קשה ברמות, אני בהיתי בדברים שם, לדעתי הייתי שם איזה 3-4 שעות, אמא שלי בכלל ברחה, לקחתי אותה איתי, היא ברחה אחרי איזה רבע שעה, זה עשה לה סחרחורת, הלכה לשתות קפה. כאילו, מה שאני באה להגיד אין קל, אוקיי? אני באמת חשבתי שזה יהיה קל לבוא, לנסוע לתל אביב, לבחור קצת דברים, להרכיב וזה, ממש ממש לא, אוקיי? נסעתי, הייתי שם 4-5 שעות, חזרתי הביתה, כולי ובסוף מתרגשת, מגיעה בעצמי והכל, ובא, אומייגאד, כל מה שקניתי לא מתאים, פתאום הלולה הזאת לא מתאימה לטליון הזה בכלל צריך כזה, ואז אמרתי, אומייגאד, כאילו, ובואו ולנסוע, וזה דלק, ואני מזכירה לכם, אני חיילת משוחררת, אין לי גרוש, כאילו, בסדר, הוא אמרת, היה לי גרוש, אבל כאילו, באופן יחסי עליי, אני הרגשתי ענייה ברמות, בסדר? וכאילו, זה לנסוע, וזה דלק, וזה חניון, וזה זמן, וזה זה, ואז אמרתי, אומייגאד, כאילו, עכשיו הייתי שם, עכשיו אני צריכה לנסוע עוד פעם, וזה וזה וזה. מפה לשם, בסוף הסתבר לי שהיה לי, לא, 50-60 תכשיטים, אמרתי, טוב, מה אני אעשה עם כל הדבר הזה? טוב, בוא נמכור. עכשיו, אין לי מושג מאיפה היה לי את האומץ, באמת, לא יודעת, אני לא זוכרת, יש לי איזה חור שחור בעלילה, לא זוכרת מאיפה היה לי את האומץ. התחלתי לעלות תמונות לפייסבוק, למחירה, חשבת שאני איזה גאון הדור. בהתחלה היה כזה הקיץ של אביה, אולי קצת לייקים של בנות שלמדו איתי בשכבה, וזה, את מזכירה, כאילו, לא מזמן השתחררתי מהצבא, התיכון לא היה כזה רחוק. העליתי תמונות הכי מכוערות בארץ, כאילו, הכי חיור, באמת בושות. ואז לאט לאט המשכתי לעלות, וזה, ופתאום בנות התחילו לרשום לי הודעות, כמה עולה. אז בואו, לא היה לי מושג בביזנס, כן? את החומרי גלם עלו לי 20 שקלים, מכרתי ב-50, חשבתי אני טייקון, כן? זה לא היה לי מושג מהחיים, לא בתמחור, לא בזה, כלום לא הבנתי, בסדר? אבל התחלתי להניע את הדבר הזה. פתאום אנשים היו באים לקנות אצלי, אין לי אריזות, לא מביאה להם את התכשיט ככה, כאילו זה, הבנתי, צריך ללכת, לקנות גם שקיות, לזה, איך קוראים לביזנס, צריך כרטיס ביקור, כאילו הכל התחיל באמת, הכי בקטנה בעולם, לא היה לי מושג מהחיים, בסדר? אבל תוך כדי פעולה. אגב, שאנחנו רוצים משהו, פשוט תתחילו, נשבעת לכם, פשוט תתחילו, אנשים, להתחיל, זה מה שקרה לי, הייתי מוכנה, לא היה לי מושג, לא, אבל פשוט התחלתי ולומדים תוך כדי תנועה, נשבעת לכם, זה אי אפשר ללמוד לשחות
לפני שאתם נכנסים למים. אי אפשר, לא משנה כמה יסבירו לכם, ובואו נעשה תרגול, ובואו נעשה על יבש, ובואו נעשה ככה. לא, לא, לא. אתם תלמדו לשחות רק כשתקפצו למים. לקפוץ למים, ועד מתחילים לשחות. בסדר, קצת נכנסים מים, קצת זה לא נעים, בסוף לומדים לשחות, אוקיי? אז זה לגבי כל דבר שאתם רוצים, ככה. פשוט מתחילים, סבבה? כאילו, תראו לאן הגעתי, פאק, כאילו באמת, אני אומרת לכם, אני התכוננתי קצת לפרק הזה, אמרתי, וואו, אני רשמתי פה נקודות, כי אני אומרת, אימא'לה, זה לא נתפס מה שאני עברתי ב-13 שנה, כאילו, ולאן הגעתי. מי היה מאמין שמפאקינג לנסוע לדרום תל אביב, לקנות חומרי גלם ב-100 שקל, אני אגיע לעסק שעושה עשרות מיליונים. באמת, כאילו, זה באמת, אני מבחינתי עשיתי את הבלתי יאמן. כל דבר שאני אעשה מפה והלאה, זה כבר קל לעומת מה שאני עשיתי. אני נשבעת לכם, באמת, כאילו. טוב, בקיצור, סליחה. אז באמת התחלתי למכור מהבית, זה קצת יותר, קצת זה. אמרתי, טוב, יאללה. בא לי לצאת מהבית, בא לי ללכת גם לאנשים שלא מכירים אותי, כי תחשבו שכאילו זה היה רק מהפייסבוק, וזה לא היה זה היה כזה רק חבר מכיר חבר, וזה, באים אליי לחדר, קונים, אמרתי, יאללה, בא לי לצאת לעולם הגדול. אז התחלתי לעשות דוכנים, אני לא אתחיל לספר פה את הסיפורי דוכנים שלי, אבל באמת שזה חוויה בפני עצמה, פרק בפני עצמו צריך לעשות רק על הדוכנים ועל החוויות שם, וזה באמת, זה מאוד מאוד מאתגר, באמת, נסעתי בכל רחבי המדינה, לאיפה שאתם רוצים, לירושלים, לחיפה, לתל אביב, כמובן להרצליה, עשיתי דוכנים בבינתחומי, כאילו איפה שלמדתי בתואר, תחשבו כאילו איזה בושות במרכאות, וכמה אנשים לא היו מוכנים לעשות את זה, וואו, שכחתי מזה בכלל. באמת, תחשבו שאני סטודנטית בתואר, כל החברים שלי כאילו יוצאים להפסקה, ואני כאילו מעמידה שם בסטה, כאילו, אני זוכרת שלרגע כאילו אמרתי, יו, זה בושות, כאילו, אני אעמוד, וכאילו, אתם יודעים, זה גם בין תחומי, כאילו, כל החברים שלכם כזה ממשפחות סופר עשירות, ואני עומדת שם ומוכרת תכשיטים, פאקית, אבל, פאקית, ווואלה, עשיתי שם קופות יפות, אבל לא משנה, בקיצור, זה סיפור אחר. אז התחלתי לעשות דוכנים, באמת, וכאילו, שתבינו שזה באמת יום אסל, יום באסל, היו ימים שהייתי עושה מוכרת בכמה אלפים, והיו ימים שהייתי מפסידה את התחתונים, כאילו באמת גם עמדתי שם 8 שעות, גם הדוכן עלה 300 שקל, וגם לא הרווחתי אגורה, מכרתי אולי ב-200 שקל, בסדר? אבל כל העניין שהמשכתי והמשכתי. ואז הכרתי מישהי, אוקיי? הייתה לידי, לא אשכח את זה, היה לנו דוכן בעזריאלי, תקעו אותנו בחור הכי זה, כי כאילו הייתי כזה מהחדשות וזה, ואת החדשים תקעו בחור הכי מסריח בקניון, בקושי עוברים שם אנשים, בסדר? קיצר, אז תקעו אותה איתי, כי גם הייתה חדשה וזה. ואז סתם התחלנו לדבר וזה, והיא הייתה הרבה יותר מבוגרת ממני, בסדר? ואז כאילו התחלנו לדבר, היא התחילה להגיד לי, מה את עושה? איך את עושה? אמרתי, כן, אני רק דוכנים, ואני סטודנטית, וזהו, כאילו. ואז היא אומרת לי, וואי, את יודעת, אני מוכרת גם באינטרנט, כאילו, וזה. ועכשיו שתבינו, אני מדברת איתכם 12 שנה אחורה, 11 שנה אחורה, לא בדיוק זוכרת איזה שנה זה היה כבר, וואו, נראה לי 11-12 שנה. אמרתי לה, מה זאת אומרת באינטרנט וזה? ואומרת לי, ולארצות הברית, מה? לא הבנתי כלום. לא הבנתי, באמת, זה כאילו, אני לא יכולה להסביר לכם היום, אני מרגישה כזאת סקנה, אבל באמת, כאילו, העולם, הדרופשיפינג ולמכור ובאינטרנט וזה, זה כאילו כבר, אתם אומרים, מה? כאילו, זה כמו שעכשיו אני אגיד לכם, פעם לא היו טלפונים, ילדים, אז כאילו כזה, בסדר? לא הכרתי, לא שמעתי, לא הבנתי, ועוד לאמריקה, כאילו, מה נסגר, מה קשור? ואז היא פתאום מתחילה להראות לי התראות בטלפון שלה, פייפל, הנה תראי, עכשיו קיבלתי $20, הנה תראי, עכשיו $50, עכשיו $70, כזה, אומייגד, עכשיו את תשבי, גם ככה אני אומרת לכם, היה כישלון של החיים באותו יום בדיכאון, אף אחד לא עבר סירחון, כאילו, אין, בכלל, אנחנו סתם ואקום, סתם אנחנו שם. ואז אמרתי, יו, תודה בורא עולם, תודה, אימא'לה, איזה כיף גם שאין אנשים, רק זה היה שווה הכל, לקבל את המידע הזה ממנה, בסדר? רק תבינו, כאילו, מה זה דיוק והכל, אימא'לה, מטורף. קיצור, אז אמרתי, אומייגה, את חייבת לספר לי, אני רוצה להתחיל למכור שם אתמול, עכשיו אני רצה הביתה, אני מתחילה לתקתק את הדבר הזה, כאילו. ואז אומרת, תקשיבי, יש דבר כזה, שנקרא אצי, וזה פלטפורמה כזאת בארצות הברית, שאת לסלרים שהם כאילו הנדמייד, ומכינים את התכשיטים מהבית, ולאומנים וזה, ואת מעלה את התכשיטים שלך, כאילו מעלה את המחירים וזה, את צריכה לרשום כותרות, את צריכה לרשום דיסקריפשן, והכל באנגלית, אלוהים, הכל נשמע לי סינית, בסדר? רעידות בגוף, זה כמו שעכשיו אני אבוא ואגיד לכם, בואו אנחנו הולכים לבנות בניין, בסדר? כאילו, עזבו שנייה את ההשקעה הכספית וזה, שימו את זה שנייה בצד. הקטע של כאילו, מי מכם שלא מתעסק בנדל"ן ולא מתעסק בקבלנות ולא מתעסק בלבנות בניינים, מה לי ולזה? כאילו, אין שום קשר, בסדר? זה כמו שאולי היה לי קשר לתכשיטים, אבל כאילו כמו שתיקחו מתווך ותגידו לו, טוב, בוא נבנה בניין. כי אין קשר, בסדר? עכשיו, כולי ישר גם הגוף, ישר כאילו, מה פתאום, אימא'לה, זה מפחיד ברמות. זה היה מפחיד, אוקיי? אבל אז אמרתי, וואו, אבל זה נשמע לי מעניין, משהו פה מרגיש לי מדויק ומטורף, בסדר? עכשיו, עד אז עוד לא הייתי ברוחניות, ולהקשיב לתחושת בטן, לא היה לי מושג, בואו, ילדה בת 23, לא מבינה כלום מהחיים שלה, בסדר? במקסימום עשתה 3,000 שקל ביום בדוכן, לא מבינה כלום. אבל משהו בזה הרגיש לי מטורף, שאני כאילו, שהיא ישבה בדוכן,
ונכנס לכסף. כאילו, היא לא מכרה להם, היא לא אמרה להם, בוא תמדדו, בוא תעשו, בוא תזה. היא כאילו, הכסף עמד בשבילה, זה הרגיש לי כמו איזה משהו מפוצץ מוחות, בסדר? ואז היא אומרת לי, כן, ועושים ככה, ועושים ככה, ויש לי מישהי גם שעושה את זה. היא לא זולה, לא אכפת לי כמה היא עולה, אני עכשיו רוצה אותה, כי אני אמרתי לעצמי, אין מושג איך אני מתחילה עם זה. קיצור, התחלתי לעבוד עם הבחורה שלה, היא חיברה בינינו, long story short, אני מאוד שמחה על החיבור הזה, אבל זה, בסדר, לא משנה, פעם הבאה שאם אתם בני 20 או בני 30, או לא משנה כמה אתם, בסדר, ואתם בתחילתו של עסק, ואתם מתחילים ללמוד לשחות, ואתם בלי מצופים, אולי כדאי שיהיה מורה לידכם, בסדר? כאילו שלא תתבעו. כי אומנם לא טבעתי, ואני פה עדיין, וברוך השם יש סוף טוב לסיפור, עד כה. אבל באמת, כאילו, זה היה חוזה מאוד מאוד דרקוני, הזוי, שבדיעבד אם היה לי איזשהו יועץ, או הורים שהם יזמים ומבינים דבר או שתיים בתחום של יזמות, בחיים לא הייתי חותמת על החוזה הזה, זה ככה סייד נוט שתדעו, שתמיד תתייעצו, תמיד זה, תמיד חשיבה ביקורתית. אני פשוט כל כך רציתי את החלום הזה, שאמרתי לכם, לא היה אכפת לי מכלום, בסדר? וכל כך רציתי, וכאילו אמרתי, אמא, אם זה לא אני לא יודעת מה אני אעשה וזה. לא משנה, אוקיי? ואז התחלנו באמת למכור באינטרנט, היה גרוע מאוד, לא קנו, צילמתי שעות, אף אחד לא קנה, צילמתי שעות, אף אחד לא קנה, באמת מחירה בשבוע, כזה דם, יזע ודמעות, באמת. ואז באמת קרה שינוי, אוקיי? אגב, הנה, אתם רואים, התמדה. ואז זה הגיע משום מקום, בסדר? העליתי שני תכשיטים לגברים, בסדר? מי ידע, באמת, לא יודעת, לא חשבתי, אמרתי, טוב, אני פשוט זורקת לכל כיוון, זורקת, מכרתי שעונים, ומכרתי צמידים, ומכרתי טבעות, ומכרתי עגילים, ומכרתי זה, אמרתי, יאללה, האחים שלי נתנו לי את הרעיון, שהבחורה אז נתנה לי את הרעיון, כבר לא זוכרת, העלינו שני תכשיטים לגברים, בסדר? וואלה, נמכר טוב, הרבה יותר מהתכשיטי נשים, כאילו מטורף. ואז קרה דבר מטורף. הלכתי לישון, מה זה ואז? אתם יודעים, לא יודעת מה, חודש, חודשיים. אני הולכת לישון, ואתם יודעים, השעון של ארצות הברית, ישראל, זה הפכים, כאילו שאתם הולכים לישון, שם זה כזה אמצע היום, בסדר? אני קמה בבוקר, לא אשכח את זה בחיים שלי, זה היום שבת, קמה בבוקר, ואני רואה, הטלפון שלי מפוצץ בהתראות, זה נשמע כמו איזה סיפור איזה, אבל באמת, כאילו, היה לי התראות מהפייפל, כמו חבריי, כל פעם שהייתה מחירה, נכנס כסף, כאילו, סבבה? שומעת לכם, אני בחורה רגילה ל-4-5 מחירות ביום, כאילו טוטל $150 ביום, בסדר? אני קמה, פתאום, מה קורה? כאילו, 100, 150 התראות, משהו הזוי, בסדר? משהו הזוי. ברמה הפרקטית, מה שקרה זה שהם פרסמו את אחד הדגמים שלי באימייל שלהם, שיש להם רשימת תפוצה שכנראה, לא יודעת מה, 100,000, מיליונים, לא יודעת. והכל הכווין לחנות שלי. עכשיו, אני מסבירה לכם, אני רגילה ל-4-5 הזמנות ביום, $100-150 ביום, פתאום נכנס 100 הזמנות ביום. אימאלה, מה קורה? כאילו, אני שכר חורת, באמת שכר חורת. עכשיו, יום שבת, אין לי מה לעשות, אני לא יכול לדבר עם הספקים שלי, אני לא יכול לדבר עם אף אחד, כאילו, סבבה? אני מתקשרת יום ראשון, מחכה 9:00 שנפתחת החנות וזה, תקשיבי, את לא מבינה מה קרה לספקית שלי. הזמינו ממני 100 צמידים, אני חייבת 100 לולאות כאלה של הצמיד שקנו ממנו, ו100 רצועות של האורות, וכי גל, אין לי זה גם, כי תחשוב שהוא גם לספק, תכשיטי גברים, זה לא היה. אין לי, אני חייבת להתקשר לבית יציקה ונעשה, וזה, תקשיבי מהר, אני חייבת לשלח את הדברים מהר. לא היה לי אריזות, לא ידעתי איך להכין בכלל מהצמידים. אמרתי לכם, אני על 5 צמידים ביום, תקשיבו מה אני אומרת לכם. הבאתי את חברה הכי טובה שלי, בואי, את חייבת לעזור לי, לארוז, דתתי. פה לשם, באמת, החנות לא חזרה להיות מה שהיא הייתה, באמת זה עלה ממש, לא על 100 הזמנות ביום, אבל זה עלה, כאילו, כבר לא חזרנו ל5 מחירות ביום. וכאילו נפתח לי, כאילו אמרתי, יאללה, אינטרנט, איזה מדהים, לאט לאט גם בסוף החלטתי לוותר על הדוכנים, עכשיו זה נשמע כאילו להתבקש וברור וזה, אבל באותו שלב זה לא היה פשוט, סבבה, כאילו תחשבו זה יכול להיות מישהו מהצד, יכול להגיד, מה זה מפונקת, למה לא לעשות כבר דוכנים, כי ידעתי בדיוק לאן ללכת, כבר היה לי הרבה יותר ביטחון, כבר עשיתי כסף בדוכנים, אחלה כסף, סבבה? לא זוכר בדיוק כמה סכומים זה היה, אבל תחשבו, הייתי סטודנטית, הייתי עושה 2 דוכנים בשבוע, 6 שבת כזה, ועשיתי כסף נחמד, ממש נחמד, כאילו, משכורת שלמה מפעמיים בשבוע.
ואז אני זוכרת את עצמי אומרת, כאילו, טוב, האי-קומרס, האינטרנט כזה, לא קראתי לזה עדיין אי-קומרס, אבל כל האינטרנט כזה, זה מתייצב, ווואלה, אני מוכרת יפה וזה, ובא לי להשקיע שם. ואם אני רוצה להשקיע שם, אז די, כאילו, אני מפסיקה עם הדוכנים. ובואו, זו הייתה החלטה אמיצה ברמות, זה לבוא ולהגיד, כאילו, טוב, אני רוצה להתפקס על זה, ואני מוכן לוותר על הכמה אלפים הטובים האלה רווח בחודש, בשביל להתרכז בזה. ואני בכוונה מתעסקת בזה, כי כאילו, באמת שלפעמים אתם רוצים להגיע לאיזשהו הישג מסוים, לפעמים אתם צריכים לוותר על משהו אחר בדרך. זה קצת קשה, כאילו, גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, וכאילו, מי שלא רואה אותי עכשיו, אז אני כאילו תופסת כזה עם הידיים, ובאמת, יש גבול לכמות הדברים שאתם יכולים לתפוס בידיים, אוקיי? וזה חשוב להתפקס מה אתם רוצים, איפה אתם רואים את הפוטנציאל גדילה היותר גדול, לאן אתם רוצים להגיע? ותמשיכו עם הפעולות שמכווינים אתכם למקום הזה, אוקיי? תכוונו את הווייז שלכם, ושימו לב שאתם נוסעים לכיוון הזה. עכשיו, עם הדוכנים, הבנתי שכאילו, הם לא מכווינים אותי לאן שאני רוצה. סבבה? זה בהכרח זמן שווה כסף, אני תמיד צריכה לעמוד שם, אוקיי, אז אתם יכולים לבוא ולהגיד מהצד, אוקיי, יכולת להביא עובדת. לא, אבל אמרתי, די, זה התעסקות רבה מדי, זה כאילו, העתיד שלי לא שם. וסגרתי את זה. וכאילו, וואו, אני באמת גאה בגל הזאת. כאילו, זה באמת, זה היה הישג, כאילו, החלטה, וואו. גאה בעצמי. שמאוד חשוב להיות גאים בעצמנו לפעמים, אבל באמת. אוקיי. ואז החלטתי שאני מתחילה למכור גם בישראל, סבבה? בישראל בכלל, אמרת לכם, אם בארצות הברית לא היה תכשיטי גברים, פה בכלל, מה זה? זה אוקיינוס כחול ברמה, זה כחול זוהר, זה זוהר. פה לשם, לא משנה, לא ישר היה לי אתר משלי, עד שהיה לי אתר משלי לקח מלא זמן, היה לי איזה פלטפורמה כזאת. בסדר, בכל מקרה. אני נכנסתי לשוק הישראלי, ולא ידעתי איך למכור. אומרת לכם, לא הבנתי כלום, אני לא יודעת לשחות, לא יודעת. אני בתוך המים, אבל לא יודעת לשחות. פסט הלכתי ליועץ מהמעוף. זה סיפור נורא מעניין, באמת. הלכתי ליועץ מהמעוף, ואז הוא אמר לי, תקשיבי, יש לי לקוחה, היא מוכרת תכשיטי יודאיקה, היא מצליחה בטירוף בישראל, היא מצליחה בטירוף. היא מוציאה 20,000 שקל בחודש על פייסבוק. עכשיו תקשיבו, אני לא יודעת כאילו מי מקשיב, מי מאזין והכל, אבל היום, להוציא 20,000 שקל בפייסבוק בשבילי, זה כאילו, חס וחלילה, לא עובדתית, אני מוציאה הרבה יותר מזה, בסדר? בארץ ובארצות הברית, הרבה. אבל באותו שלב, רק תבינו מה זה יחסיות ולאן אתם יכולים להגיע, שפעם משהו היה נראה לכם כמו האברסט, והיום הוא נראה לכם כמו לעלות פה על ההר ליד הבית בהגינת שעשועים, בסדר? זה באמת, כאילו זה בקטע של לעודד אתכם, גם היום אגב לעודד את עצמי, שכאילו, ההר שעכשיו אני רוצה לטפס, היום זה נראה לי כמו האברסט, וכנראה שעוד 5 שנים זה גם נראה לי כמו גבעונת קטנה שאני עושה אותה בהליכה, בסדר? זה כאילו זה מגניב, החיים הזה באמת לונה פארק אחד גדול. בקיצור, זה אומר לי, היא עושה 20,000 שקל, אולי תדברי איתה, אולי תקבלי ממנה כמה טיפים, וזה, אמרתי לו, אני חייבת. אמרתי לכם, פה לא אמרתי את זה, אבל באמת, אני רוצה להגיד לכם שאחד הטיפים הכי טובים שאני יכולה לתת לכם, להצליח בעסקים, תנסו לחפש באובססיביות אנשים שהם מתקדמים יותר מכם, ולקחת מהם טיפים. סבבה? עכשיו, זה טריקי. לא 100 צעדים יותר מכם, סתם, נגיד, אוקיי? נגיד אני עכשיו, אוקיי? אם אתם מאזינים לי עכשיו, אני נגיד על סקייל של מעל 8 ספרות בשנה, בסדר? אני עושה 8 ספרות בשנה, ואתם עכשיו בעסק שמכניס 10,000 שקל, אז נגיד אני כבר 10 צעדים לפניכם, אז אני לא הבן אדם בשבילכם, אוקיי? אם אתם מוכרים ב10,000 שקל בחודש, אתם צריכים לקבל עצות מאנשים שהם על 40,000 שקל בחודש. 4 צעדים לפניכם, 3 צעדים לפניכם, כי האיכות של העצות שלהם, דבר שהם עוד לא כזה רחוקים מכם, אז הם לא שכחו לגמרי מה קרה, בסדר? אני עכשיו נגיד, אתם יודעים, אני מספרת לכם את הסיפור שלי בתחילת הדרך, אני ממש זוכרת היילייט ספציפיים, אבל יהיה לי קשה ברמה הפרקטית, דבר שאני לא משתנה. אז אני לא ממש יודעת לייעץ עכשיו לבן אדם שבאמת איכות העצות שלי יהיה וואו, והוא ידע להכיל אותם, אוקיי? אז תמיד תנסו למצוא מישהו שהוא 2, 3, 4 צעדים לפניכם, ולקבל מהם עצות. סבבה? עכשיו, אני מבחינתי, הייתי על, לא יודעת מה, בסדר? נגיד, מכרתי ב10,000 שקל בחודש בישראל באינטרנט, והוצאתי 2,000 שקל. אוקיי? עכשיו, על פניו, והוציאה פי 10 ממני, אבל כאילו זה היה נראה לי שזה בטח לא כזה קשה, וזה. ואז אני זוכרת שדיברתי איתה, והיא הייתה מאוד חמודה וזה, ובאמת, כאילו, היא אמרה לי, כן, וככה, ואני עושה ככה, ואני מפרסמת ככה, ואני עושה ככה, ותלמדי איך לפרסם בפייסבוק, תלכי כאילו לקורס לכל מיני קורסים, אני זוכרת עצמי, הלכתי לקורסים ללמוד, בואו, כי כאילו, מי שאין לו כסף ומי שאין לו זה, לא עכשיו, אני לא אקח מישהו שיפרסם לי, בואו, כאילו, אני מפרסמת בשקל 90, עכשיו אני גם משלם למישהו 5,000 שקל, לא, אני רציתי לדעת את זה בעצמי. קיצר, הלכתי לקורסים ולמדתי איך לפרסם בפייסבוק וזה, וכאילו, תקשיבו, אני לא זוכרת תוך כמה זמן,
אבל באמת, נראה לי כלום זמן, כמה חודשים בודדים. הוצאתי הרבה יותר, 20,000 שקל, ואני לא זוכרת את הסכום, אולי זה 10,000, לא זוכרת, בסדר? והדבר הכי מטורף היה, אני אחזור להמשך הסיפור, אבל אני רק שנייה עושה fast forward, לאחרי משהו כמו 3-4 שנים, פגשתי אותה עוד פעם, היינו קונים אצל ספקים, אוקיי? ופגשתי אותה, ואז אני זוכרת שהיא כתבה לי, אפשר להתייעץ איתך, אני רוצה זה, ודבר ראשון זה היה, תחשבו איזה מטורף זה, שמישהו שאתם נשאתם את עיניכם אליו, אוקיי? אמרתי, יאו, כמה כסף היא עושה, ואיזה מצליחה היא, ואיזה מטורף, וזה וזה וזה. למדתם ממנה, יישמתם את מה שצריך ליישם ומעבר לו, ועקפתם בסיבוב אבל. כאילו, מה זה בסיבוב? כאילו פי 10. פי 10, פי 20, לא יודעת פי כמה, בסדר. ואז אתם מגיעים למצב שהיא רוצה להתייעץ איתכם. דבר ראשון, זה היה ברמה של הביטחון העצמי, לא בקטע של ההשוואתיות, לא בקטע, ביניכם לבין עצמכם, אוקיי? כאילו, הלוואי, אני לא אצליח לדבר על הכל, אבל באמת שאחד הדברים שממש, ממש, ממש, אני מבינה שכאילו עזרו לי לאורך הדרך, אתם יודעים, זה לאו דווקא הבנתי את זה בלייב, אוקיי? זה כאילו עכשיו שאני באה ואני רוצה לספר לכם את הסיפור, ואני שנייה אורזת אותו, ורשמתי לעצמי רגע נקודות מפתח, שאני חושבת שיכולים לתת ערך והכל. אני מבינה שבלי להתכוון, אני יצרתי לעצמי כל פעם ניצחונות קטנים. עכשיו, מה הניצחונות הקטנים האלה עושים? תחשבו שזה אתם נגד עצמכם, כן? לא אוהב את המונח הזה, אבל מה נעשה? בסדר? לפעמים המוח שלנו הוא האוהב הכי גדול שלנו. מה נעשה? אבל זאת האמת, בסדר? לא עומדה, האבולוציה, מטרתו לא שנגשים את עצמנו ולא שנצליח ולא שזה ולא שזה, הוא רוצה לשרוד, בסדר? ועכשיו, ההישרדות הזאת, זה לא לעשות ככה, גל, לא לעשות ככה, אל תעשי ככה, אל תעשי ככה, זה תעשי ככה, זה מפחיד מדי, זה פה, זה שם. ואני מרגישה שאני קצת, כל פעם ניצחתי אותו עוד ועוד ועוד ועוד. נגיד אמרתי, הנה, כמו זה נגיד, בסדר? שאתם באים ואתם אומרים, וואו, כאילו, בואו נלמד ממנו, עוברות שנה, שנתיים, ואתם השארתם אבק, כאילו, הוא נשאר באותו מקום, לא משנה מה הסיבות, בסדר? כי הוא לא מספיק מאמין בעצמו, כי הוא לא קרא את המפן המספיק נכון, כי הוא לא היה מספיק עם היד על הדופק וראה שהעולם משתנה, ולא שינה צ'אנלים, ולא שינה שיטות פרסום, ולא שינה זה, ולא שינה זה, יכול להיות מיליון סיבות, בסדר? שורה תחתונה, אתה פי 10 משהו היום. אז אתה אומר, וואלה, אני שווה משהו. יש משהו בשכל הזה, כאילו. עכשיו, מה שזה עושה, לא ברמה של הגאווה וזה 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 וזה, זה להיות מודע. אוקיי, לפעמים אנשים חושבים, אני צריך להיות צנוע, אוקיי, תהיה צנוע כפרה, תהיה צנוע, תעשה מה שאתה רוצה, בסדר? להצניע. גם אגב, בוא נדבר שנייה על צניעות ענווה, זה לא אותו דבר, אוקיי? צניעות זה מלשון להצניע, אוקיי? לא להראות מה שיש לך, לא להראות מה ענווה זה לדבר בגובה העיניים. כן, לדבר בגובה העיניים. פעם מישהו אמר לי דוגמה ממש טובה, נגיד מישהו שואל אותך כמה עלה לך אוטו, ווואלה, נגיד יש לי אוטו יקר, בסדר? עולה 900,000 שקל. לבוא ולהגיד, עזוב. זה ממש לא צנוע. זה לא צנוע, להפך, זה שוויץ של החיים. מה אתה בעצם אומר לי? אתה בעצם אומר למי ששאל, עזוב, זה יותר מדי יקר שאתה בכלל תצליח להכיל את הסכום. מה זה ענווה? שאל אותי כמה עולה האוטו, זה מספר. עכשיו ישאלו אותי מה הגובה שלי, נגיד 1.70 כאילו, זה עובדה, בסדר? לא יודע, אז מישהו שאל אותך כמה עלה האוטו, פאקינג תענה לו. כאילו, מה אתה גורם? עלה 900,000. זה המספר. אם לקחתי על זה הלוואה, אם מישהו הביא לי את זה במתנה, את זה אתה לא יודע, אבל כן, האוטו עלה 900,000. כאילו, לא הבנתי את הסיפור, וזה שאתה כאילו לא רוצה לגלות כמה עלה האוטו שלך, אני מתנצלת, אבל זה לא צניעות, להפך, אתה גורם לבן אדם השני להרגיש יותר חרא עם עצמו, מתנצלת. טוב, מלא סייד נוט. אוקיי. אז סבבה. בואו נמשיך, אנחנו נחזור לדבר הזה שאמרתי לכם, שכאילו גרמתי למוח שלי להבין שאני תותחית על, וכל פעם להאמין מעצמי עוד פעם, כי כאילו כל פעם נגיד אני שמתי לעצמי מטרה, וואלה, משיגה אותה, שמת לעצמי מטרה, וואלה, משיגה אותה, עכשיו מה קורה? אתה אומר, וואלה, אני טוב בזה, אני טוב בלשים מטרה ולהשיג אותה, אני טוב בלשים, ואתה אומר, וואו, איזה מגניב. לונה פארק, החיים זה לונה פארק, תזכרו מה אני אומרת לכם. אוקיי. יאללה. עוד שלב בעסק, העסק גדל, הקטטה, התחלתי להשיג חברות. עוד לא היה לי ביצים להביא עובדות. כי כאילו להביא עובדות ולהשיג חברות זה לא אותו דבר, נכון? זה כזה, בואי תעזרי לי, אין מחויבות, אין זה, קטטה, כמה שקלים, תתתי. היו באות אליי לחדר, היינו אורזות ביחד, אני הייתי מכינת התכשיטים, והם היו אורזות את הזמן, זה היה מגניב, זה היה חמוד. גם חלקן היו סטודנטיות באותו זמן, אז כאילו הכסף קטן כזה חמוד, לא יצריך יותר מדי אומץ לזה. ואז
נגמר התואר. מי שפה לומד, למד, זה, אתם יודעים, עד כל עוד אתם בתואר, יש עליכם איזה מין חומת הגנה, נכון? לא צריך לצפות, לא צריך זה, אפשר לא לעבוד, אפשר לעבוד קצת, הכל טוב. מסתיים התואר, נגמר הבית זונות חביבתי, נגמר. זהו, עכשיו צריך להחליט, מה את עושה עם החיים שלך, נשמה? את הולכת, את מתחילה להתראיין למשרות כמו כל החברים שלך, או שאת כאילו הולכת על זה אולין, תחליטי נשמה. אי אפשר יותר לשבת שם על איך אני יודעת שלך, ברכה לי המילה. לא משנה, בקיצור, בתכלס היה לי מאוד ברור שאני לא הולכת עכשיו לעבוד במשרדים ולהגיש קורות חיים, כאילו זה עשה לי בחילה רק מלחשוב על זה, בסדר? ואז אמרתי, טוב, אבל רגע, כאילו, מה אני אמשיך, כאילו, מה אני אמשיך פשוט לקבל לקוחות מהבית? לא יודעת, כאילו, אני לא מתייחסת לזה בכבוד. לא מתייחסת לדבר הזה בכבוד. עכשיו, אני באמת מאמינה שהכל זה אנרגיה, אז לא הבנתי את זה, בסדר, לא הבנתי, אבל אני מאמינה שכשאתם מתייחסים לחלומות שלכם בכבוד, ולוקחים את הדברים ברצינות, ומתנהגים, עכשיו, לא רק, אני לוקחת בכבוד, אבל אני לא עושה שום דבר עם זה, אני לא משקיעה בזה כספים, ואני לא עושה צעדים, ואני רק חושבת לי בבית, וזה יהיה עסק ענק, זה יהיה עסק ענק, אוקיי? נשמה, אם את רוצה שזה יהיה עסק ענק, תפעלי בהתאם. תראי ליקום, לאלוהים, לאנרגיה, למה שאתם בוחרים להאמין, לא אכפת לי, שאתם רציניים לגבי זה, בסדר? קיצור, אז אמרתי, יאללה, אני חושבת שהגיע הזמן לקחת את זה לשלב אחד קדימה, ובוא ניקח סטודיו. עכשיו תקשיבו, זה היה מפחיד, זה אחד השלבים הכי מפחידים שעשיתי בעסק שלי, באמת, זה היה לחתום חוזה לשנה, ילדה בת 24, לא חדמתי על כלום בחיים שלי, אוקיי? ואגב, זה אני זוכרת שכאילו באמת, אבא שלי ישב איתי, עשינו טבלת אקסל, אמרנו כמה תכשיטים אני צריכה למכור, בחודש, כדי לחסות, רק לחסות את הסחירות, אמרנו, טוב, אני עושה את זה בלי בעיה, כי מן הסתם אני אוכל לקבל יותר שעות אנשים יוכלו להגיד, לא, כאילו, אז אמרתי, טוב, אין, כאילו, היה פה איזה קטע של רציונליות גם, שכאילו, אני לא סתם מתאבדת על הרימון, היה פה באמת משהו שהוא כאילו ריאלי, וראינו שזה לא לקפוץ מעל הפופיק, והכל טוב. ואני באה וחוזה סחירות, ואין לי מושג מהחיים, כאילו, באמת, אני זוכרת אותי באה אליו, וקוראת את החוזה, ומביאה לו 12 צ'קים, ואני רושמת את הצ'ק, ובאמת, רועדת לי היד, וזהו, ונכנסתי לסטודיו הזה, כאילו, ניקינו את הכל, שיפצנו קצת, זה, אבא שלי בת, עלינו מדפים, חשבתי שאני עכשיו איזה ברו, לא יודעת מה, באמת, השקעתי בו, מבחינתי השקעתי בו לאותה תקופה, וואו, וזה. נוריד? אוקיי. השקעתי בו בטירוף, ואז הגיע עוד שלב מפחיד, זה כאילו אתה, כאילו מרגיש לי גם שזה כאילו כמו משחק מחשב, אתה עובר שלב, זה היה מפחיד, צלחת אותו, אוקיי, עוד שלב עכשיו, סבבה? עכשיו, וגם הנה, כאילו זה מוכיח את הנקודה שאני אמרתי, עשיתי משהו שהוא מפחיד, כי אני מרגישה שהיקום תגמל אותי. עברתי לסטודיו, המחירות גדלו, אני לא זוכרת, באמת, לא זוכרת את המספרים, וזה גם לא מעניין. אבל מה זה גדלו? בענק, בסדר? כאילו ברמה שאני זוכרת, זו התקופה שעבדתי בה הכי הרבה בחיים שלי. רוצה גם להגיד קשה, אבל כאילו כל כך נהניתי. אני עבדתי מהשעה, הייתי מגיעה לסטודיו הזה, מ-8 בבוקר, עד בין 8 ל-10 בלילה. היה לי כאבי גב, אני זוכרת, הייתי הולכת לעשות מסאז'ים וזה, הייתי שעות, רק אני שם, תקשיבו, מסביב לשעון, תחשבו, היה לי אתר ישראלי, והיה לי את האתר האמריקאי, ואני עושה הכל, אוקיי? מדי פעם החברות היו באות לעזור, אבל תקשיבו, חברים, הכל אני עושה. אנשים באים לתצוגה, מודדים, בוחרים זה. הייתי עונה ללקוחות לטלפון, אוקיי? אנשים שהזמנו בטלפון, הישראלים, סולקת להם את האשראי. הייתי אורזת את ההזמנות של חול. הייתי עושה הכל, הייתי הולכת לדואר 3 פעמים בשבוע, להביא את השק של הדואר להזמנות לארצות הברית. כאילו תקשיבו, באמת, הכל. עכשיו הרגשתי בהגשמה, בעשייה, כל הזמן זה גדל, כל הזמן זה עלה. אני ממש זוכרת שאיזה יום אחד עשיתי שיחה עם הרואת חשבון שלי לזמנו, ואז אמרתי, גל, תקשיבי, כאילו, את עושה מחזורים של אנשים שיש להם 4 עובדים, אני לא מבינה איך את עושה את זה לבד, אני לא זוכרת איזה קטע שאתם זוכרים שיחות כאלה, באמת, הנה עוד רגע של, וואו, את תותחית על, וזה נתן לי דרייב, וזה, את תקופה מה זה יפה, באמת. חשוב לי רגע להגיד משהו, סייד נוט, מאוד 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 חשוב, זוכרים שבתחילת הפרק אמרתי לכם, אני אפילו לא ברבע של הסיפור, כבר עבר חצי שעה. אימא לזה מטורף, תקשיבו, זה בחיים לא ייכנס בפרק אחד. מה שרציתי להגיד זה שכשעברתי לסטודיו החדש, לפני שהתחילה הגדילה המטורפת וזה, אני וירון, בעלי שיחיה, עוד כאילו בדיוק נפרדנו, בדיוק זה, כאילו ההתחלה שלנו לא הייתה טובה בכלל. עכשיו, מה קרה?
כשאתם בזוגיות לא טובה, או לא בזוגיות ורע לכם וזה וזה וזה, זה משאב אנרגיה, תדמיו שיש נגיד סתם, נגיד העסק שלי הטעין אותי במקסימום, וזה הוריד אותי. עכשיו, אין מה לעשות, אמרתי לכם, אנחנו בנויים מכל מיני דברים, סבבה? אז כאילו, אתם תחשבו שאתם מנסים לעלות כל הזמן, זה מוריד. הלוואי שאתם צופים בי, עם התנועות ידיים שאני עושה. אוקיי? אז זה מוריד. ואני באמת אומרת, אוקיי, ואז מה שקרה? חזרנו להיות ביחד, והפעם זה היה ממש ממש טוב, רגע שאני חייבת שלוק מים. זה היה מדהים. ואז, בגלל שפתאום לא היה משהו שכל הזמן הוריד אותי ונתן לי קרקע יציבה, קרקע פוריה, העסק התחיל לעלות למעלה ברמות מטורפות. תקשיבו, אני הצלחתי לעבוד את השעות שעבדתי, היינו עושים פייסטיימים כל היום, הוא עבד באיזה, גם מקום שהוא יכול לעשות פייסטיים, הייתי שמה את הפייסטיים, היינו 7 שעות בפייסטיים. אני מכינה תכשיטים, אורזת את ההזמנות ומדברת איתו, מדברת, תחשבו שיש לי חלק בנשמה שהוא שקט. כלומר, הקטע של הזוגיות, הקטע של התשומת לב, אני לא צריכה לצאת, אני לא צריכה לחפש דייטים, אני לא צריכה להתעסק הוא ענה לי, הוא לא ענה לי, הוא אוהב אותי, הוא לא אוהב אותי, מה הוא ענה. עכשיו, אני יודעת, לא הייתי הרבה רווקה בחיי, אבל אני באופן אישי שאני רווקה, רע לי מאוד. לא יודעת, בסדר, תגידו לו חבל, אפשר גם ליהנות ברווקות. נכון, יכול להיות, בסדר, אני מספרת לכם את הסיפור שלי. לי לא כיף להיות רווקה, אני סובלת, אני מרגישה שיש לי עוד עסק לנהל, לא כיף לי. אז ברגע שהזוגיות שלי ושל לירון הייתה טובה ומדהימה ואוהבת ומכילה, היה לי גזרה, תחשבו שזה כמו, אני הרגשתי שזה כמו גזרות של מלחמה, אוקיי? אני לא יכלתי לפתול בשתי הגזרות, תמיד משהו היה נפגע. אז כאילו ברגע שנהייתי בזוגיות טובה, העסק ממש גדל, אוקיי? כי תחשבו שהייתי שקטה, הייתי יודעת שאני חוזרת גם אני חוזרת גרנו ביחד ביחידת דיור אצל ההורים שלי, וזה ידעתי שגם אם אני מסיימת לעבוד ב9 או 10, הוא שם, והכל טוב, ואני לא צריכה להיות מושלמת, ואני לא צריכה להתלבש עכשיו ממש יפה, כי הוא חבר שלי, והוא אוהב אותי, וכאילו, אני רוצה להגיד לכם שזה באמת, איזושהי תפנית בעלילה, שיש לה אפקט מאוד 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 משמעותי על ההצלחה, באמת, כאילו, אוקיי? זה היה לי חשוב מאוד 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 להגיד את זה, אפרופו על זה שהצלחה היא הוליסטית. זה לא רק כסף, זה לא רק בן זוג, זה לא רק הורים, זה לא רק ילדים שלנו, זה הכל ביחד, וככל שיש לכם יותר תחומים בחיים, שאתם בהרמוניה איתם, השפע בא, אני נשבעת לכם, זה הכל קשור בהכל, ואי אפשר להגיד, אוקיי יופי, גם אתם יודעים, בטוח אולי יש אנשים שהם סופר מצליחים, ויש להם מלא כסף. לא יודעת, טוב, עזוב, אני לא נכנסת לזה בכלל, זה לא הסיפור שלי, וזה לא החיים שלי, ואני לא יודעת. בסדר? אני מספרת לכם נקודת המבט שלי, בסדר? קטונתי מכל השאר, אז אני אעזוב את זה. אוקיי. אז אוקיי, אז נהיינו ביחד, הכל היה סבבה, לא. ואז באמת העסק מאוד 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 גדל, אוקיי? ואז אמרתי, טוב, אי אפשר ככה יותר, באמת, כאילו, אני עובדת כבר את מרב השעות שאפשר לעבוד, זהו, כאילו, והרגשתי שהעסק יכול לגדול עוד, אוקיי? אני כבר לא זוכרת איך, אפשר לשים עוד פרסום, אפשר עוד זה, הרגשתי שכאילו אפשר לעשות עוד מלא כסף. ואז אמרתי, טוב, הגיע הזמן לגייס עובדת, כמו שצריך, עכשיו תקיעו זה, מה זה מפחיד. תחשבו שכמו שהיה מפחיד לשים את הסטודיו, עכשיו פתאום אתם אומרים, וואו, זה סלוט, הסטודיו עלה נגיד 3,500-4,000 שקל באותו זמן, אמרתי, מה זה? זה יכל ללכת לכיס שלי, זה מלא כסף. ואז אותו דברים עובדת, אמרתי, מה, אולי אני עצלנית, אני אעבוד יותר, לא, ואז אמרתי, לא, גל. היה בי משהו שהבין שאני חייבת לעשות מינוף לעסק הזה, כי כאילו, אני לא יכולה לעבוד יותר מ-14 שעות ביממה, אני גם לא רוצה, בסדר? זה היה מוגזם כבר. ואז אמרתי, טוב, בואו נחשוב מה הדבר הכי פחות חשוב בעסק, ואותו אני אוריד ממני, ואני אוכל להתפנות כדי להגדיל את העסק עוד, אוקיי? כי אין מישהו אחר שיגדיל את העסק עכשיו חוץ ממני. ואני זוכרת שפרסמתי והכל, ובאה לעבוד אצלי מישהי שהייתה איתי בשכבה, הייתה עובדת הראשונה שלי, עבדה אצלי הרבה שנים, יחסית, נראה לי 3 שנים, עבדה איתי כברת דרך מטורפת, כי זה היה 3 שנים קיצוניות עם מיליון שינויים והתפוצצויות, ואני ממש זוכרת את הפחד שזה היה, וזה היה מאוד מאוד מפחיד, באמת, כאילו מי שפה בעלים של עסק יודע, אני יודע לעשות הכי טוב, אני יודע הכי טוב לענות ללקוחות, אני יודע לעשות הכי טוב שיחות מחירה, אז גם אני הרגשתי את זה, בסדר? גם אני הרגשתי את זה, אמרתי, וואו, אין סיכוי שמישהו יכול לארוז את התכשיטים כמוני, עכשיו לארוז, אלוהים, עכשיו זה נראה לי מה זה מצחיק. אוי ואבוי, אם אני עדיין לא הייתי ארוז את התכשיטים, כנראה שלא הייתם מקשיבים לפודקאסט שלי. סתם. אז בהתחלה נתתי לה לארוז, אחר כך ראיתי שהיא ממש טובה בזה, אמרתי, טוב, יאללה, בואי נתחיל בקצת הכנות של תכשיטים. ואז היה קצת לענות ללקוחות, עכשיו תקיעו נגיד לענות ללקוחות, אמרתי וואו, מה זה מפחיד, כאילו אני הרגשתי שהקול שלי, בזכות זה שאני עונה להם לטלפון, ואני כזאת חיננית, ואני כזאת חמודה, ואני משדרת להם אמינות, ואני הבוס, ואני הזה, הם קונים. הנה, אתם רואים, אני פה, והעסק גדל, אני נותנת לכם אומץ להציל סמכויות, לעשות את זה חכם, להתחיל בקטן, לראות שהוא טוב, להוסיף עליו מאוד, להוסיף עליו מאוד. אבל תקשיבו, אתם, הקפיטן,
הקפטן. אתם הקפטן של הספינה שלכם. סבבה? אתם הקפטן של הספינה שלכם. אתם חייבים לדאוג להשית אותה. עכשיו, אם אתם כל הזמן תלכו, טוב, אז זו דוגמה לא טובה, כן, עדיין אין לי יחטה, אני לא יודעת, אבל אם אתם כל הזמן תדאגו בללכת וללכת לזה, ולעשות את זה, ולמשוך את החבל, ולעשות את זה, לא יהיה מישהו על ההגה, אוקיי? אתם צריכים להיות על ההגה, אתם צריכים להבין לאן אתם שתים, לאן אתם נוסעים, לאן אתם זה. קיצר, הבנתם. אם אתם באמת רוצים לגדול, וזה גם קשור להצבת מטרות, אתם צריכים כל הזמן להבין לאן אתם רוצים ללכת, לאן אתם רוצים להגיע, ולכוונן את הצעדים שלכם ואת היום שלכם בהלימה. אוקיי? זה חשוב מאוד. אז גייסתי אותה, היה מדהים, היה טוב, המשכנו לגדול, גייסתי עוד עובדת. ברוך השם, באמת, כאילו העסק באמת קפץ. אוקיי. זה עוד משהו שאני רוצה לספר רגע לגבי כל התחומים, אני גם מאוד מאמינה באנרגיה, כאילו, תמיד החיים האישיים שלי והעסק זה ביחד, אוקיי? בסופו של דבר, עצמאים שפה יבינו, העסק הוא שיקוף של מי שאתם. המבנה שלו, העובדים שלו, איך שהעובדים מתייחסים אליכם, רמות ההכנסה של העסק, רמות הרווחים של העסק, אוקיי? כל איך שהעסק נראה, היא שיקוף שלכם. סבבה? אז כאילו זה קטע שממש כל פעם שהיה שינוי דרסטי בעסק, היה שינוי דרסטי גם בחיים שלי, וזה איכשהו גם היה קשור ללוקיישן. זה מדהים. בקיצור, אז זה היה שלב שבאמת העסק כבר ממש גדל, וזהו, הסטודיו הזה לא הספיק יותר. ואז מצאתי סטודיו חדש, עברנו לסטודיו החדש, לא היה לי עוד כסף לחברת הובלה, באמת, אני והעובדת הזאת שסיפרתי לכם, העובדת הראשונה שלי, אני והיא ברכבים שלנו, העברנו את כל הסטודיו. צחוקים של החיים, באמת, העמסנו את זה, אין מקום, עשינו כמה נגלות וזה, העברנו את כל הסטודיו. וחודש אחר כך, אני וירון עברנו לגור ביחד בדירה, שתכף אני אספר לכם גם סיפור מצחיק על המעבר השני של הדירה. כמה שהכל קשור בהכל, זה מטורף. ובקיצור, עברנו לסטודיו החדש, וגם שם היו קפיצות מטורפות, אוקיי? כאילו, חלל זה אנרגיה. ואין ספק שאתם עוברים משרדים. אני רוצה להגיד לכם, תשקיעו בחלל. אני לא צוחקת, באמת. זה, אני לא יודעת אפילו אם זה רוחני, אתם יודעים, יש לא יודעת מאיפה הוא, מהחז"ל, תורה, לא יודעת, אל תתפסו אותי במילה, אבל יש משפט, אישה נאה, כלים נאים, מרחיב דעתו של אדם. ובאמת אני אומרת לכם שחלל עבודה שלכם, מה זה מרחיב דעתו? נכון, זה לא בדיוק אותו דבר, זה כלים, זה על הבית, זה על אישה, נכון, אבל אתם מבלים במשרדים שלכם הרבה שעות ביום. תשקיעו. תעשו שיהיה נעים, תעשו שיהיה לכם כיף, תשקיעו בזה. גם אם החלל העבודה שלכם הוא בבית, ויש לכם משרד בבית, תשקיעו, שיהיה נעים, עציצים, מסויד, תאורה נעימה, ריהוט נעים. תקשיבו, אתם לא מבינים איזה הבדל זה עושה, אוקיי? ואם אין לכם כסף, תעשו את זה בעצמכם. אפשר למצוא פתרונות DIY למה שאתם רוצים. לא להגיד לי, אין לי כסף, אפשר למצוא הכל. גם לי לא היה הרבה כסף, בסדר? אני הלכתי ויש תמונות, אני צבעתי את הקיר, רציתי שזה יהיה זה, והלכתי ועשיתי מסגור באופן אישי לתמונות. אפשר, יש פתרונות להכל, בסדר? זה חשוב שיהיה לכם כיף להיכנס למשרד, שיהיה לכם נעים. אתם לא מבינים כמה זה חשוב וכמה זה בהלימה קריטית לכמויות כסף שאתם תעשו וכמה ברכה יהיה לכם בעסק. אני נשבעת, אוקיי? באמת, כאילו. בקיצור, אז עברנו למשרדים שם, ברוך השם, גם שם היה ממש גדילה, וזו הייתה הגדילה הכי מטורפת, היינו שם, אני חושבת, פחות משנה. תוך שנה, ואני בעלים של המשרד, היינו בקשר מאוד מאוד טוב, באתי אליו, אמרתי לו, תקשיב, כאילו, אין לי מקום, אני רוצה לגייס עוד עובדות, אנחנו ממש מצליחות, ברוך השם, וזה, ואין מקום, כאילו, אני לפני שנייה עברתי פה, אני כל כך לא רוצה לעבור, ואז הוא אמר לי, תקשיבי, אנחנו זה meant to be, את לא מאמינה, הקומה למעלה מתפנה, ואפילו זה לא יהיה לך כזה הפרש בכספים, כי יש לי דייר משנה וזה, אלוהים משמיים, תוך חודש עברנו למעלה, לקומה למעלה, במשרדים פי 2 יותר גדולים, אפילו זה לא היה כזה הרבה העלאה בסחירות, תראו מה זה שזה הכל מתחבר וזה, זה היה מדהים. עברנו למשרד למעלה, ותקשיבו, אני ממש זוכרת, גם הייתה קפיצת מדרגה מטורפת, באמת במחירות, כאילו אימא לי, אני ממש זוכרת שזה יום, שהיה לי את המשרד שלי לבד, וזה, והגיעו מלא לקוחות. זה היה שלב, עוד קיבלנו לקוחות בסטודיו, והיה איזה פיק. אני זוכרת? עכשיו תקשיבו משהו. אני סוגרת את הדלת, ומתחילה לפקוט, ודופק לי הלב. עכשיו, כאילו קורה הדבר הכי טוב בעולם, בסדר? מלא מחירות וזה, וכאילו, וואו. עוצמות. אני זוכרת הלב שלי דופק, ואני זוכרת את עצמי, אמא לגלת בהתקף חרדה נראה לי. משהו מטורף קורה לך וזה.
זה הרגיש לי overwhelming. לא מדברים על זה, באמת. כאילו גם היום אני אומרת, זה גל, זה הצלחה, אבל כן, לאותו רגע אני הרגשתי שמגיע אליי צונאמי של הצלחה, צונאמי של הזמנות, אמרתי, מלא. מה זה? כל הכמויות של האנשים האלה מגיעות לקנות ממשהו שאני עצרתי. תקשיבו, זו תחושה שהיא חוץ גופית. והאתר, והכל מתפוצץ, והכל קורה, והכל זה שוב לאותה תקופה. והייתי צריכה לנשום עמוק, והייתי אומרת, יו גל, זה קורה. תנשמי, זה קורה. את מצליחה, את טובה, את אלופת העולם. שימו לב איך אתם מדברים לעצמכם. עכשיו, בואו. חשוב לי שתבינו, אני לא רוצה להציג מצג שווא. אתם יודעים, כאילו אמרתי, וואי, בטח זה נראה, אני באה לפודקאסט, אני מספרת, הכל טוב, הכל יפה, מצליחה, לא. אני לא רוצה לגרום לכם להרגיש את מה שאני מרגישה לפעמים כשאני מקשיבה לכל מיני אנשים שאני חושבת שהם מצליחים. וואו, תקשיבו, באמת, הכמות ימי דכדוך וכמות הימים עד היום, כן, ממש, כאילו, אלוהים ישמור, באמת, זה זה המסע החיים, אוקיי? וממש לא הכל היה ורוד, אין מספיק זמן עכשיו, וגם לא זוכרת הכל, אבל מה שחשוב זה התמונה הגדולה. עכשיו, הכל בסדר. יש בכי ויש חוסר ביטחון עצמי, ולפעמים אני מדברת לעצמי כמו לתחת, בסדר? באמת. ואת גרועה, אוקיי. חוק ה-20-80, תדאגו שלפחות 80% מהזמן אתם מדברים לעצמכם יפה. אתם מדברים לעצמכם כמו שאתם הייתם רוצים שידברו אליכם, אוקיי? זה קריטי גם להצלחה. זה קריטי. זה קריטי אם אתם אומרים לעצמכם, יש איזה משפט, וואו, אני מפחדת לפשל, של אלברט איינשטיין. אם אתם מאמינים שאתם יכולים, ואם אתם מאמינים שאתם לא יכולים, בשני המקרים אתם צודקים. סבבה? אתם לא מבינים כמה זה נכון. כי הכל אפשרי, סבבה? לבוא ולהגיד, אני לא אצליח בעסק הזה, נכון? כנראה שאתה צודק. אבל אם אני אבוא ואגיד, אני הולכת להצליח בעסק הזה, כנראה שגם את צודקת. כאילו, אתם מבינים כמה זה קריטי? מה אתם מאמינים ומה אתם אומרים לעצמכם, זה קריטי. בסדר? קיצר, עבר התקף חרדה, הכל זה, סבבה. עכשיו נכון אמרתי לכם שכל פעם שעוברים משרדים, אז קצת אחרי שעברתי למשרדים היותר גדולים, עברנו דירה. זה סיפור ממש מעניין, לפחות אותי. לא חושבת ששמעתי את זה פעם ממישהו. אז אוקיי. אני וירון גרנו, הדירה הראשונה שלנו, שכונה בהרצליה. זה לא השכונה שבה גדלתי, אבל זו שכונה שכאילו הייתי בקשר עם הרבה אנשים שגדלו בה, בסדר? אז הכרתי אותה, זה כאילו היה כמו אזור, קומפורט זון שלי. עברנו לגור בדירה, באותו רגע גם הייתה נראית לנו מקסימה מהממת. זה היה בניין ישן, אבל הדירה הייתה משופצת, חמודה, וזה מאוד התאימה למי שאנחנו היינו וזה. עברנו, היינו מבסוטים, זה היה כמו מציאה של החיים. היה כיף ברמות, אחלה של דירה, באמת, היה מהמם. ואז, אחרי משהו כמו, אני חושבת שגרנו שם 2 בנו את השכונה שהיום אנחנו גרים בה, בסדר? שכונה חדשה בהרצליה, זה היה חולות, אנחנו בין הדיירים הראשונים שעברו לשכונה הזאת. עכשיו ירון, עכשיו תבינו מה זה רמת תודעה, ומה זה מגיע לי, מה אפשרי עבורי, בסדר? וכאילו הסקופ. ירון בא אליי. עכשיו, ירון זה קטע, כאילו תמיד אני לא משנה, כאילו אני תמיד אומרת שכאילו, אני רונלדו והוא מסי. מה זה אומר? שכאילו הוא באופן טבעי, הכל בא לו טבעי. מבחינת התודעה. הוא נולד עם תודעה של טייקון, אני לא יודעת, כאילו נולד ככה. עכשיו, אני דם, יזע ודמעות, צריכה שיקרו לי דברים, עוברים עליי דברים, אני צריכה לקרוא מיליון דברים, אני צריכה לקרוא מיליון ספרים, אני צריכה לשמוע מיליון פודקאסטים, מיליון מדיטציות, ואז אני מתקרבת. כאילו זה קטע, תמיד אני צריכה לעבוד ממש קשה, והוא זה באופן טבעי לו. בקיצור, אז הוא בא, ואז הוא אומר לי, גל, תקשיבי, בונים שכונה חדשה בהרצליה ב' ואולי נעבור לשם, את לא מבינה מה זה יעשה לנו, זה יפתח לנו את המיינדסט, זה כאילו לגור בשכונה כזאת, לעומת השכונה, שוב, גרנו בשכונה סבבה, בסדר? פשוט אין מה להשוות, זה שכונת יוקרה, סבבה? וזה שכונה סבבי, כאילו... ואז אמרתי לו, מה פתאום? ממש התעצבנתי עליו, אני זוכרת את זה שהוא בא אליי ביתה ואמר לי את זה, ואמרתי לו, מה פתאום, איזה שטויות, איזה זה. ואז בא אלינו איזה מישהו, ולפעמים שאת אין מה לעשות, כאילו תחשבו שירון, לא היינו נשואים אז, אבל כאילו זה כמו כף ידי כזה, זה, שאתם שומעים משהו ממישהו יותר רחוק, זה שונה. בא אליי איזה מישהו, וכבר היה לי את הביזנס, ואני מצליחה גם, וזה, אתם יודעים, עושה אחלה כסף, וזה, אגב, שתבינו מה זה תודעה, וזה, זה לא קשור לכמה כסף אתם עושים. אני לא אצליח להעביר כלום. כל הזמן יש לי לחץ שאני לא אספיק להעביר כלום. בקיצור, רגע,
אז הוא בא אליי, ואז הוא יוצא מהבית שלי, כאילו, אחרי הוא יצא וזה, ואז הוא שולח לי הודעה קולית, גל, תקשיבי, חיים שלי בלב, אתם חייבים לעבור דירה. זה לא הולם את מי שאתם, ואת ההישגים שאתם רוצים להיות, ואת הזה, יש לכם את הכסף, מספיק. תעברו דירה, תעברו לשכונה הזאת בהרצליה ב', פותחים אותה, היא חדשה, היא מהממת, זה יהיה לכם מדהים לגור שם, מדהים. עכשיו תקשיבו. זה שסביבה מנצחת זה דבר חשוב, זה שלכל מקום יש אנרגיה זה דבר חשוב, וידוע גם לכולם. בסדר, מקווה שאתם יודעים את זה, כן? אבל אנרגיה זה דבר, אם מודעים אליו או לא מודעים, זה משפיע. בסדר? כאילו אם אתם גרים בשכונה מסוימת, ויש שם תדר מסוים, זה חלק מכם. אתם עוברים עכשיו לשכונה של עשירים, ושכונה של, זה גם משפיע עליכם. לא כל כך, זה עובדה. ואז פתאום זה נתן לי בוקס בבטן. כאילו, אמרתי, וואי, באמת, אולי הוא צודק, זה מלא, מפחיד. עכשיו, אני לא הרגשתי, אני אומרת לכם, עכשיו, הכי בכנות, לא הרגשתי ראויה לגור בכזאת שכונה. אני אמרתי לכם, בואו נחזור רגע לתחילת הפרק, שאמרתי לכם שאני מגיל 6 החלטתי שאני רוצה להיות עשירה. אז אני לא תמימה, אני אומרת לכם, תמיד הייתי מסתכלת על האנשים שרואים שהם עשירים, על האנשים האלה שנוסעים בג'יפים היקרים, והייתי מסתכלת תמיד על כל הקומפלקסים היקרים האלה, והייתי אומרת, יואו, מי גר פה? איזה מצליחים הם, איזה כיף להם, כאילו הייתי מקנה, וכאילו פתאום מה? אני אגור בכזה מקום, לא הבנתי, מה קשור? כאילו, אני גל, אני שייכת לעיר, כאילו, שם גדלתי, זה, עכשיו תחשבו שזה מין משהו מוזר כזה, כי אתם אומרים, וואו, אני מגיל 6 החלטתי שאני רוצה להיות זה, אבל אני זה, ויש פה פער, אוקיי? ואז אמרתי, טוב, ירון הוא נטע את הנטע, ואז קרו כל מיני דברים, וכמו שאמרתי לכם, החבר הזה, ואז אני דוארית ברמה מאוד מאוד קיצונית, ואז אני באה, מתקשרת לכל המתווכים של השכונה, כבר הריצו, מסתבר שהיה לה דחקות בשכונה, על המתווכים, אוי גל, כן, היא באה, היא ראתה את כל הדירות, היא זה. מזל שבסוף סגרתי, כי אחרת זה היה מביך, קיצר באמת, נרמלתי לעצמי את זה. אוקיי, נרמלתי, שתקשיב, אני לא צוחקת. זה היה חוויה מכוננת, ללכת עם מתווך, ולראות דירות חדשות. עכשיו אני אומרת לכם, אני גרה בבניין ישן בן 100, בסדר? גרה בבניין ישן בן 100, פתאום ללכת. מראים לי דירות גבוהות עם נוף לים. מה קורה? מי אני? תשמע, יש פתאום משבר זהות, אני לא צוחקת. קיצר, בסוף מצאנו דירה, עד היום אנחנו גרים בה, עד שנעבור למיימי. עברנו לגור בה, תקשיבו, אני לא יודעת אחרי כמה זמן, אבל אני חושבת שדי מהר, בוא נגיד חודש, התאקלמנו, זה, היה לי קשה. היה לי משבר זהות, אמיתי. אמרתי, זה היה לדעתי בהפסקה, לא הייתי בפסיכולוג כבר איזה שנה-שנתיים. חזרתי לטיפול בגלל זה. טובים אני אומרת לכם? לא יודעת, מישהו אי פעם סיפר דבר כזה, אם זה קרה למישהו, כשאתה קופץ במעמדות, אוקיי? כאילו, אני גדלתי במעמד סוציו-אקונומי מסוים. עכשיו, זה בכלל לא משנה, אני רוצה להגיד לכם משהו, זה בכלל לא משנה כמה כסף יש להורים שלי בעובר ושב, בבנקים, בנדלן, לא מעניין. אני לא ידעתי את זה. זה בכלל לא מעניין. אני גדלתי בתודעה של מעמד סוציו-אקונומי מסוים, אוקיי? ברמת חיים, בזה. זה הזהות שלי. אני במעמד סוציו-אקונומי סתם, בוא נקרא לזה זה, ד' סתם ממציאה, אוקיי? פתאום לעלות לרמה ו', שמעו, מהצד זה כאילו חושבים, איזה כיף. זה כיף. אבל אני אומרת לכם, אני הרגשתי לא שייכת. אני כאילו, מה זה? מה אני עושה פה? זה כמו שפתאום השתלו לי פה עוד איזה יד. מה קשור? אני לא הבנתי את האירוע. מה נסגר? אני הייתי צריכה ללכת לטיפול פסיכולוגי, שהוא נמשך 3 שנים אחר כך. אבל זה התחיל מזה. אני יושבת איתה, אמרת לה, תקשיבי. אני עברתי לקומפלקס של יעני מתחם יוקרה. אני לא קשורה. אני מהעיר, אני לא הבנתי את האירוע, מה קורה פה עם האנשים? כל הרכבים מסביבי זה ג'יפים, אני לא הבנתי מה קורה לי. תקשיבו, זה היה הזוי. ואז לאט לאט, דבר ראשון גם באמת שהייתה לי תמיכה פסיכולוגית כאילו, ולאט לאט התרגלתי, התודעה שלכם מתרחבת, אתם הופכים להיות שייכים. עכשיו היום, מה זאת אומרת? ברור.
זאת מי שאני, כאילו, אני לא... שזה לא בקטע של שוויץ, אוקיי? זה לא בקטע של שוויץ, זה בקטע של... זאת העובדה. אני שייכת לי שם כבר. אני גרה שם מלא שנים, וזה המעמד שלי, כאילו. אני רק באה להגיד לכם וואי, יש את הסרט, עולם הזמן, ג'סטין טימברלייק. וואו, זה סרט מעולה, מעולה, אתם חייבים לצפות בו. חייבים. שם זה לפי ריג'ינים, אוקיי? לא זוכרת בדיוק, אבל מ-1 עד 9 נגיד, אוקיי? ש1 זה הכי עניים, 9 זה הכי עשירים. עכשיו, מה זה? שם אין כסף, אוקיי? שם, על היד, יש להם את השעון שלהם עד שהם מתים. עכשיו, ככל שיש לך יותר זמן, אתה יותר עשיר, מאוד פשוט, והם היו משלמים, נגיד, הם היו מניחים את היד אחד של השני, נגיד, סתם, עכשיו אני רוצה כוס מים, זה 2 דקות. אז נגיד, מעבירים, ואתה מקבל 2 דקות, ומשלם ב2 דקות, סבבה? והולכים לעבודה, מרוויחים זמן. קיצר אחד, הם תמיד חיים מהיד לפה, כל יום הם יכולים למות אם הם לא יעבדו, ובריג'ן 9 יש להם מיליוני שעות, מיליארדי שעות, בסדר? עכשיו תקשיבו. אתם תראו את הסרט, אבל ספוילר, ג'סטין טימברלייק, מה שהיה שם, לא, את מישהו הוריש לו מלא כסף, בסדר? ואז מסוכן, אתה לא יכול להישאר הוא נגיד מריג'ן מאוד מאוד עני, בסדר? הוא היה מריג'ן 2 נגיד, אוקיי? ואז הוא רצה לקפוץ, מהר, הוא נסע באוטו, וזה רצה מהר להגיע לריג'ן 9, איפה שכל העשירים, כי זה מאוד מסוכן, אם אתה בריג'ן 2, יש לך מיליארדי שעות נגיד, אוקיי? יהרגו אותך, כאילו יהרגו אותך ויקחו לך את השעות, וזה אתה לא יכול להסתובב שם. והוא מגיע לריג'ן של העשירים, בסדר? וכל פעם אתה צייד, אתה משלם שאתה מגיע לשלום משנה, תראו את הסרט, והוא מגיע לריג'ן של העשירים, ואז מישהי אומרת, אתה לא מפה, נכון? ואז הוא אומר לה, לא, אבל איך ידעת? הוא אומרת, כי אתה רץ כל הזמן. שאתה בריג'ן של עניים, בגלל שאתה כל הזמן חי מהיד לפה ואין לך זמן, אתה עוד כל שנייה עומד למות, אתה רץ לעבודה, אתה רץ לשירותים, אתה רץ לסופר, אין לך זמן לבזבז, אתה כל הזמן רץ. וכשאתה בריג'ן 9, לא רוצים. יש להם מיליארדים של שעות. למה? לאן החיפזון? הולכים, שותים קפה, משוחחים. תקשיבו, זה, וואו, איך נזכרתי בסרט הזה עכשיו, אספר לכם, איזה כיף. עכשיו, זה דוגמה. אתה מקבל את הכסף, יש לך את הכסף, אבל אתה לא מרגיש במעמד, אתה מרגיש שונה, אתה מרגיש חריג, וזה משהו, בגלל זה אני גם אומרת לכם, שעוד פעם אני אחזור על זה, על המוטיב בפרק, הוליסטי. אתם צריכים לשים לב, שאתם בהלימה עם כל תחומי החיים שלכם, אוקיי? עם הבן זוג שלכם, ועם החברים שלכם, ועם הכל. טוב, נראה לי שיש לי עוד זמן לעוד סיפור אחד. זה יהיה פרק קצת יותר משעה. תקשיבו, זה סיפור מהמם, ועם זה אנחנו נסיים, ואנחנו נמשיך בפרק הבא. כשאני עברתי למשרד השלישי, אני ממש זוכרת שאמרתי לאותה עובדת, שהייתה עובדת הראשונה, זה, המשרד הזה יביא לנו את הברכה, ואנחנו הולכות, ואנחנו נצליח בארצות הברית. אני תמיד, החלום שלי היה, תמיד, להצליח, כמו שאני מצליחה בישראל, כברנד, מאתר משלי, להצליח בארצות הברית. עכשיו, תקשיבו, זה החלום שלי, כמו שעכשיו החלום שלי, שיהיה לי $500 מיליון, בסדר? חלום שהוא מבחינתי לא קשור כרגע למציאות, ומאוד רחוק ממני, אין לי מושג איך אני הולכת להשיג את זה. אנחנו יום אחד נעשה פרק על זימונים, ואנחנו נדבר גם על כל מיני חוקי מפתח בזימונים, בסדר? שכמובן לא ידעתי אותם אז. אבל היה לי חלום ענק. אמרתי, אני רוצה להצליח בארצות הברית, אני רוצה זה. לא היה לי מושג איך, לא היה לי מושג מה, לא היה לי מושג כלום. ואני הבנתי שאני חייבת אנשים שעושים את זה, כי כאילו, אין לי מושג, כמו שאמרתי לכם, אתם רוצים לשחות, כדאי שיהיה לכם מורה, או לפחות חבר שיודע לשחות, שתיכנסו איתו למים, משהו, בסדר? לא היה לי מושג, ואני ממש זוכרת שאני הכרתי רק חברות ממש ממש גדולות, אוקיי? כאלה שעושות $100 מיליון בשנה. בסדר? מה קשור? אני כאילו אני לא יכולה לדבר איתם, אני לא יכולה, מה שאמרתי לכם גם בתחילת הפרק יחסית, תמיד תמצאו אנשים שהם 4 שלבים מעליכם, לא 100, בסדר? הלכו לי הרגליים. קיצר, לא היה לי מושג, התחננתי לאלוהים, בבקשה, תשלח לי אנשים, כי זה נראה לי בלתי אפשרי. כבר התחלתי להגיד לעצמי, טוב, אולי זה לא אפשרי, כאילו, להצליח לבד. זה לא אפשרי להצליח לבד בארצות הברית, כי אולי אתה צריך להיות חברה ענקית, אולי אתה זה, אולי אתה זה. קיצור, קום נהנה לתפילותיי, ומה שקרה, זה שחיברו אותי לאיזה, איזה אחד שעבד איתי, אמר לי, טוב, את חייבת להירשם לקורס של פייסבוק, של מטא, הם עושים קומרס סקול, אוקיי?
זה קורס כזה שכל מיני כאלה שהם בוחנים אותך וזה, ואם את בסטנדרט, הם מקבלים אותך וזה. עכשיו לא אני מושג איזה אנשים אני אכיר שם, וגם זאת לא הייתה המטרה. אני באמת חשבתי כדי ללמוד יותר טוב לעשות בישראל וזה. בקיצור, הכרתי שם כמה אנשים וזה, עכשיו לא הכרתי אנשים מהתחום. אתם צריכים להבין, לא דיברתי על זה בכלל, מלא. טוב, אולי זה יהיה הסיפור האחרון, אני אספר גם את זה. אפרופו זהות, בסדר? אפרופו זהות, תקשיבו, הקורס של מטה שינה את חיי. עכשיו אני מבינה גם כמה זה היה תפנית משמעותית בחיים שלי, לאן שאני היום. זה היה קצת אחרי שקורא נולד חיים שלי. כאילו, אתם רואים, אני אפילו לא דיברתי על זה שנולד לי ילד, זה לא משמור. זה היה שהבן שלי היה בן חצי שנה, התחלתי את זה, אז זה אומר לפני 4 שנים, בסדר? לפני 4 שנים באמת זה היה שיפט מטורף. אוקיי, אני בזהות, נכון, אמרתי לכם, אתם ריג'ן 2, אתם ריג'ן 9, יש לכם זהות, בסדר? אני בזהות שלי, מעצבת תכשיטים, שואלים אותי מה את עושה בחיים, אני מעצבת תכשיטים, אני מעצבת תכשיטים, אני מעצבת תכשיטים. אחרי שאני התחלתי את הקורס הזה במטה, והתחלתי להכיר אנשים, וזה דבר שאני התחלתי להכיר עוד יזמים שמתעסקים בלמכור באינטרנט. לא הכרתי, אתם צריכים להבין, אני לא הכרתי אף אחד. האנשים היחידים שהקיפו אותי ביום-יום, זה היה חברים שלי מהבית, שרובם שכירים ולא קשורים לתחום בשום צורה, זה היה העובדים שלי, וזה היה כל מיני מעצבות תכשיטים שמוכרות בחנויות וגם באינטרנט, אבל הם מעצבות תכשיטים, זה הטייטל שלהם, בסדר? בישראל, זהו. גם אותם לא הכרתי באופן אישי, כן? כאילו זה היה כזה מהאינטרנט וזה. זהו. זה היה, הסקופ שלי, זה היה האנשים שאני מכירה, לא הכרתי אף אחד חוץ מזה. ואז פתאום הגיע קורס מטה הזה, פתאום התחילה להכיר אנשים חדשים, שמוכרים בארצות הברית, אין להם בכלל סטודיו, אין להם בכלל עובדים, כאילו פתאום נגלה אליי עולם חדש, מי הכיר את זה בכלל? זה לא היה קיים מבחינתי. ואז הכרנו וזה, ואז ממש בסיום הקורס, במקרה, ראיתי אותם, את הבנים שם מתגודדים, מדברים וזה, והם מספרים שיש להם איזו קבוצה בוואטסאפ. זו קבוצה בוואטסאפ, של כאלה שהם הכי חזקים בארץ, באי-קומרס, כאילו. עכשיו, אני זוכרת, אני מתחננת, אני אומרת לו, תקשיב, כאילו, עכשיו אין לי אגו, אין לי אלוהים בקטע הזה, שאני רוצה משהו, ואני יודעת שזה מכווין אותי לאן שאני רוצה בווייז, תקשיב, אני אתאבד. אני אבוא, אני אשים את כל הג'טונים, אתה מכניס אותי לקבוצה הזאת, אני שמעתי על זה, אמרתי, וואו, תקשיב, אתה מכניס אותי לקבוצה, איך נכנסים? יש שזה, צריך לספר את ההישגים, נראה אם הוא מצליחים לקבל אותך, רק תותחים נכנסים לקבוצה. תקשיב, אני חפרתי לו באותו יום, אמא לעשן, נשמתי לו, תקשיב, אתה מכניס אותי, עכשיו אתה מדבר איתו, עכשיו אתה מכניס אותי, נראה לך, הוא לא הכניס אותי. עכשיו תקשיבו, מה שהדבר הזה עשה, וואו, יש דבר כזה נקרא סקופ, אוקיי? סקופ זה מרחב, טווח הראייה שלכם, טווח. עכשיו תדמיינו שאני ככה הייתי כמו סוס, ככה, בבקשה שאתם רואים אותי ככה עם המחסום של העיניים ככה, לא רק כלום, אני מעצבת תכשיטים, אני מוכרת בישראל קצת בארצות הברית, זה מה יש, לא יודעת, לא מכירה עולם אחר, ידעתי שאולי זה אפשרי, נורא רציתי, נורא חלמתי, ואז פתאום אני מכירה מלא אנשים שעושים את זה. עכשיו תקשיבו, זה ויברציות בגוף, אתה מתעלף במקום, כי את אומרת, די, אומייגד, איזה עולם, איזה זה, אני התחלתי לקרוא את כל ההיסטוריה של השיחה, בזה, כאילו, התחלתי לשאול שאנשים בפרטי, עכשיו לי מושג מהחיים שלי. אבל זה פתח אותי, ואין לי ספק שאני היום, איפה שאני היום, וההחלטות שנלקחו בשנתיים האחרונות, זה בגלל השיפט הזה. זה ליטרלי בגלל ההחלטה הזאת, החלטה, וברוך השם שזה היה לי אפשרי, להתחבר לאנשים, שעושים דברים שאני לא עושה. אתם יודעים, לקח לי זמן, ובסופו של דבר היום נגיד, שאנשים שואלים אותי מה את עושה, יזמת אי-קומרס, שמישהו יעז לקרוא לי מעצבת תכשיטים, אני רוצה לראות. באמת, אני יזמת אי-קומרס, ואני אומרת לכם שגם זהות וערך עצמי, וזה אני הייתי צריכה, כשהיו שואלים אותי מה את עושה וזה, אז כשהייתי אומרת, כאילו נגיד עושה תכשיטים, מוכרת תכשיטים באינטרנט, לא זוכרת כבר את האבולוציה של כל הזמן איך הייתי מציגת עצמי, והיו אומרים לי, זאת עושה הכל בעצמך, וואו, איך הייתי שונאת את זה, מלא. כל פעם הייתי צריכה לדחוף כמה עובדים יש לי, כדי להרגיש שווה. אגב, זה גם משהו שכאילו הבנתי שכל פעם הרגשתי כדי להרגיש שווה ובעלת ערך וזה, אני צריכה שיהיה לי מלא עובדים. סבבה? וכאילו, אני אומרת לכם, הכל זה השתקפויות שלכם. כל כמו שאמרתי לכם, העסק שלכם זה השתקפות שלכם, שאתם מרגישים זה. היום, אני פוגשת בן אדם, מה את עושה בחיים?
יזמת e-commerce, ממש עכשיו אין לי כמעט עובדים, כן? ואני מרגישה הכי גדולה שהייתי אי פעם. ממש אני לא צריכה, עובדים לא מגדירים אותי, ממש לא להפך, אלוהים ישמור, זה עסק סבתוך, מלא מלא מלא. אבל זה אנחנו נעשה בפרק הבא. בפרק הבא, אני אספר איך בעצם הפכתי מלעבוד הכי פחות בשעות, ולעשות הכי הרבה כסף שעשיתי. זה ספוילר לפרק הבא. אני אספר קצת בהרחבה על הביקורת של מס הכנסה, ולמה למה החלטתי לסגור את המשרדים. ובעזרת השם, לאן מועדות פניי בשנים הקרובות שאנחנו עוברים לארצות הברית. וזהו, אני אוהבת אתכם, מקווה שהיה לכם מעניין והיה לכם כיף, אני אשמח אם תשתפו ותעבירו הלאה לאנשים שאתם חושבים שזה יכול לתת להם ערך, ותכתבו לי, תשתפו אותי, אם יש לכם עוד שאלות או דברים, עוד זה, אני ממש אשמח, ותודה, אוהבת אתכם מאוד.